אני לא יודעת איך להגיד את זה או משהו כזה, לא? לא, אני לא יודעת למצוא את המילים שיהיו תואמים למה שאני באמת רוצה להביא. זה רק מחוסר הידיעה או גם אולי זה גם מסיבות נוספות? כמו מה למצוא? אולי גם לא רוצה להגיד את מה שאת חושבת. יכול להיות שאם היית חושבת משהו ב-100%, היית אומרת אותו. בגלל שאת חושבת גם את ההפך, ויש לך גם ספקות, ופחד מה יקרה אם תגיד את מה שאת חושבת, אז את כאילו לא יודעת איך להגיד את זה. אוקיי, יכול להיות, אבל אני חווה שאני פשוט לא... רוצה לתת דוגמה? אוקיי, אז תמשיכי. מצליחה... כל מה שבאתי לדייק, שזה לא בכך לא יודעת. יכול להיות שזה מעבר ללא יודעת. יכול להיות. אוקיי, תמשיכי. אז כשאני מדברת, למשל, אומרת איזה משפט, לדוגמה לנכדה שלי, אני אומרת לה איזשהו משפט, אחרי זה אני חושבת על מה שאמרתי לה. ואני אומרת, לא יכולתי להגיד לה את הדברים בצורה שהיא תבין אותי יותר, היא תבין יותר למה התכוונתי. כשאני בודקת, אני אומרת, זה לא מילים שרציתי להגיד. את נשלטת על ידי כוח חיצוני? לא. אמרת, זה לא מה שרציתי להגיד, אז למה אמרת את זה? כבר שאתה מסתלבטת עליי עכשיו. את מסתלבטת על עצמך, זה לא מה שרציתי להגיד. אז למה אמרת את זה? אז זהו, זה שאני לא מצליחה למצוא את המילים שאני אגיד אותם, ואחרי זה אני אחשוב עליהם ואני אגיד, וואלה, אלה המילים שרציתי להעביר. אלה המילים באמת, זאת אומרת, שאני אהיה שלמה, אחרי זה עם מה שאמרתי. וגם כשאני רוצה למשל לדבר עם לקוחה ואני רוצה להסביר לה משהו בקשר לכל מיני דברים. כאילו אין לי התאמה. אז מה את רוצה להבין? אז אני רוצה להבין, ואני יודעת שבמילים, בדיבור, יש, גם קראתי ברבי נחמן, לא, אפילו קראתי, קרא ברבי נחמן. כן, קראתי בנחמן. אז בכלל זה מחויב. ברבי נחמן שהדיבור הוא בעצם הכל, כאילו... כל, רבי נחמן כתב, הדיבור הוא בעצם הכל. לא, אני לא יודעת להגיד את המשפט, שכחתי אותו, קראתי אז את אומרת את מה שאת מבינה מרבי נחמן, לא את מה שקראת. לא, אני מבינה שהדיבור הוא מילים שאתה מעביר, שאני מעבירה, שהם עוברים איזשהו תהליך של המוח. ואני יכולה לזהות שכאילו המילים האלה... טוב, את רוצה את התשובה הפשוטה? לא בהכרח. אוקיי, תתני דוגמה. אל תתני דוגמה, וננתח. מה, לא הבנת עד עכשיו למה שהתכוונתי? את רוצה תשובה כללית? לא הבנתי את הכל. את רוצה תשובה כללית או תשובה, כאילו על מקרה ספציפי? אני רוצה לדעת לדבר נכון, לדעת לדבר שאחרי זה כשאני בודקת את מה שאמרתי... היא עושה מניפולציה, את עושה מניפולציה. למה? אני רוצה לדעת לדבר נכון. כאילו, הסיבה שאני לא מדברת נכון זה כי אני לא יודעת. אולי את יודעת ואת לא רוצה לדבר נכון. את כאילו מסתתרת מאחורי תקשיב, זה לא שאני מפחדת לדבר נכון, אני פשוט לא יודעת, אני רוצה לדעת לדבר נכון. נכון. מי החליט שאת לא יודעת? אולי את יודעת לדבר נכון, רק יש לך סיבה אחרת שלא מדברת נכון. אבל אני כן יכולה לזהות שלפעמים אני כן מדברת נכון, כי כשאני בודקת את המילים שלי, אני אומרת, אלה המילים שרציתי להגיד אותם. וזה מילים... ואפילו אחרי שאת חושבת מה רצית להגיד, את עדיין לא הולכת ואומרת את זה, נכון? יש כמה סיטואציות. לא. את רואה? למה? אז זה לא בגלל שאת לא יודעת. הנה, את יודעת, לכי תגידי למה שרצית. אז את לא אומרת. לא תמיד אני מזהה את זה. וכשאת מזהה את זה, את הולכת ואומרת תמיד את מה שרצית? לא, אז מה, אני כל הזמן מתקנת את עצמי. אבל את לא רוצה שהיא תבין אותך? לא, אני רוצה שזה... אם את מכינה אוכל ואת מרגישה ששכחת מלח, ואת נזכרת ששכחת מלח, את שמה מלח, את אומרת, מה, אני כל הזמן מתקן את עצמי? אם צריך מלח, אז שמי מלח, מה לעשות? אני לא רואה הקשר בדוגמה שאתה... שום הקשר. לא רואה הקשר. מה, אם דיברתי עם לקוחה, והסברתי לה משהו כזה, אני אתקשר... אם היה כל כך חשוב לך להסביר לה משהו... אבל זה כנראה לא היה חשוב לך. אז הכי לא אמינה אני שמה. אז מה עדיף? עדיף שהיא תאמין למשהו שלא רצית להגיד? אני אשתדל בפעם הבאה. אם עכשיו לקוחה באה אליי, אני שואלת אותך כמה זה עולה, את אומרת לה 10 שקלים, ואז שהיא יוצאת, את נזכרת, זה לא 10 שקלים, זה 100 שקלים. אז את אומרת, מה, עכשיו אני אתקשר גיל הזה 100 שקלים? נכון, אני לא אעשה את זה. אז מה עדיף שהיא תבוא ותגיד לך, אמרת לי 10 שקלים? כן, כי אם אמרתי, בשבילי, אם אמרתי... אז אתם קראי לה בעשרה? כן.
בסדר, כי תוכל למכור לה בעשרה. לא, כי אם אמרתי בשבילי זה... מחר לשעה, ואם קבעתי את המחר לשעה שבע, ופתאום יצאת, אמרת, רגע, יש לי עוד מישהו מחר בשעה שבע. לא, מה, אז אני אתקשר, כמובן. למה? אבל מה, אבל, אבל את לא אמינה, למה שאתה תקני את עצמך? כשזה מחויב לתקן, את מתקנת. כשברור לך מה את רוצה להגיד, כשברור לך שזה הטעות, את מתקנת. לא, כי זה דוגמאות שונות, כי לפעמים מדובר פה בדברים שהם... נראות לך שונות. שהם יכולים גם... נראות לך שונות. נראות לי שונות בגלל שזה יכול לפגוע באמון שאנשים נותנים בי. אם פתאום אני אתקשר אליי, אני אגיד, תקשיבי, אני אמרתי לך ככה וככה, אבל לא, לא התכוונתי לזה, התכוונתי לזה וזה וזה. מצוין. זה לא... זה יכול להגביר את האמינות. כן, אבל מה עדיף? עדיף שתתני לה אינפורמציה שגויה. עכשיו נגיד, הילד שלך שאל אותך איך עושים את זה, ואת זה אמרת לו מידע שגוי. פתאום אמרת, רגע, אמרתי לו מידע שגוי. אז מה, אני אגיד לו, אתה מתוקן? לא, מה פתאום, הוא לא יאמין לי יותר. אז מה, עדיף שתעשה את השגוי? כשאני מדבר איתך. אליעד, אני יודעת, כשאני מחוברת לעצמי, אני יודעת, כשאני אומרת משפט, אחרי זה אני בודקת אותו, אני יודעת שלא הייתי אומרת אותו אחרת, והרבה פעמים, כשאני אומרת משפט ורוצה להגיד משהו, אני בודקת את עצמי, אני אומרת, אם הייתי מוסיפה עוד מילה, או מחסירה מילה, או הייתי מסדר את המשפט אחרת, הוא היה נשמע לגמרי אחרת, והוא היה באמת משקף את מה שאני רוצה להגיד. אז למה את לא אומרת אבל, את זה אחר כך? אבל, בסדר, זה בדיקות שאני עושה את זה. אז הנה, שואל עכשיו, עכשיו אני שואל. שזה יהפוך להיות אוטומט, אוטומט טוב, אצלי. טוב, טוב, את רוצה לתת דוגמה? כן. אוקיי. Okay. למשל, היום בבוקר התקשרתי לנכדה שלי. אתמול היה לי את השיחה והיום התקשרתי אליה. ואתמול דיברתי איתה, ולפני שדיברתי איתה... רק דבר אחד, אם היא אומרת מידע שגוי למישהו, והיה לה מחויב שהיא רוצה להעביר את המסר ההפוך, אתה מתקשרת ואומר לו, תקשיב, זה טעיתי. אם אמרת לילד שלך, הוא שאל אותך, איך מכינים את זה ואת זה? אמרת לו, איך מכינים? פתאום אתה אומר, רגע, שכחתי להוסיף את אחד המצרכים, את תתקשרי ותגידי לו, כי אם לא פשוט יצא לה משהו אחר. נכון, אבל כשאני מדברת עם לקוחה, עוד פעם, לא חשוב לי להישמע חכמה. חשוב לי שהמילים שלי יהיו, שהדיבור שלי הוא יהיה מדויק. שהוא יהיה מדויק. זה לא משנה מה אמרתי. גם זה לא מה שחשוב לך. אז מה חשוב לי? שתהיה שלמה עם מה שאת אומרת. שתהיה שלמה עם זה שאת לא אומרת מדויק. אכפת לך אם זה מדויק או לא, אכפת לך שאת לא שלמה עם זה. דרך אגב, זה לא רק בדיבור שלך, אני בדקתי כאילו, פגשתי אותך בעתיד, וזאת של העתיד אמרה שיש לה בעיה דומה נוספת, שגם לפעמים היא עושה דברים, שהיא מרגישה אחרי שהיא עושה אותם, שהיא הייתה רוצה לעשות אחרת. זה לא רק בדיבור שלך קורה שאת אומרת משהו וזה לא מדויק, לפעמים גם עושה דברים, את אומרת, הייתי אמורה לעשות את זה שונה. אוקיי. נכון? בעתיד. כן, אני בכלל כזאת מבקרת את עצמי על כל דבר. על כל דבר אני בודקת אחרי זה. אני יכולה לעשות... טוב, בוא ניתן קודם כל את התשובה הכללית. התשובה הכללית היא פשוטה. היא רוצה להגיד משהו, בוא נניח שבחלק מהמקרים... זה לא מדויק ככה. את רוצה להגיד משהו. עכשיו, אם היית רוצה להגיד... אך ורק דבר אחד, היית אומרת אותו. פשוט היית לא קראת את המחשבה. נגיד לדוגמה שהיית רוצה להגיד למישהו, אתה מטומטם. זה מה שאת... נגיד שאת חושבת על מישהו שהוא מטומטם, בסדר? מישהו שואל אותך, מה את חושבת עליי? אז אם היית חושבת, אני חושבת שהוא מטומטם, הוא שואל אותך, מה את חושבת עליי? עכשיו, אם היה לך בראש רק שהוא מטומטם, אבל היה לך שום שיקול נוסף, היית פשוט לא... אם את מסוגלת לחשוב על זה, את מסוגלת להגיד את זה. אם את מסוגלת לחשוב לעצמך על משהו, את מסוגלת להגיד אותו. כאילו, אין דבר כזה, אין לי מילים. אז איך את חושבת על זה? את חושבת בלי מילים? אני לא אגיד לו את המטומטם. אני אמרתי שתגיד לו שהוא מטומטם. אז אני לא מבין למה אתה מסביר לי פה. מה היה לך? אסביר עוד פעם. קודם כל, אם את מסוגלת לחשוב על משהו, הם מחויבים. עכשיו, בוא נראה מה מחויבים, מה האילוצים? מחויב. אם את מסוגלת לחשוב על משהו, אז את חושבת עליו עם מילים, נכון? איך את חושבת בראש? אני חושבת שהוא, יש מילה. מופיעה איזה מילה, מופיע צליל, מופיע משהו, מופיע איזה דימוי, מופיע משהו. אז קודם כל, אם את חושבת על משהו, זה אומר שיש לך מילים להגיד אותו. איפה מתחילה הבעיה? כשאת חושבת משהו, ואו שאת לא בטוחה שזה מה שאת חושבת, או שאת חושבת את זה וגם את ההפך,
או שאת חושבת את זה, אבל את מפחדת מהמשמעויות שיכולות להיות אם את תחשפי את מה שאת חושבת כפי שהוא. אבל זה לא שאין לך מילים, יש לך את המילים. כשאת אומרת אין לי מילים, מתכוונת להגיד אין לי מילים לדעת איך להעביר את הרעיון בצורה שתבטא את זה שאני גם לא בטוחה בעצמי, או בצורה שתבטא את זה שאני חוששת מההשלכות של מה שזה, ואז את בוחרת איזה משהו אחר בכלל. לא, אבל אני גם רוצה להגיד את כל מה שאני חושבת. ברור שאת גם רוצה להגיד את כל מה שאת חושבת. הבנתי, אבל אני לא רוצה לפחד להגיד את מה שאני חושבת, אבל אני רוצה למצוא את המילים המדויקות להגיד את מה שאני חושבת. המילים המדויקות להגיד את מה שאת חושבת, זה פשוט להגיד את מה שאת חושבת. אם את מסוגלת לחשוב על זה, את מסוגלת להגיד את זה. אלא מה, שאם את חושבת משהו, ואת לא בטוחה שזאת האמת, חושבת על מישהו שהוא מטומטם, אבל בלב שלך תמדה, הוא באמת מטומטם, או אני חושבת את זה. ולמה אני אומרת את זה? זה אמת, זה לא אמת, הקצנתי, לא הקצנתי. אם את לא יודעת אם מה שאת חושבת זה אמת או לא, אז אחד האוטפוטים של זה, זה שאת לא יודעת מה להגיד, אוקיי? זה סיבה ראשונה ללמה את לא יודעת מה להגיד. סיבה שנייה אפשרית ללמה את לא יודעת מה להגיד, את בטוחה שזה מה שאת חושבת זה נכון, את אומרת כן, אבל יכולות להיות איזה משמעויות. אם אני אגיד לו ככה וככה, זה יכול להשפיע על ככה וככה, וזה וזה וזה, ואז את לא אומרת לו את מה שאת באמת חושבת. עכשיו לעצמך את אומרת, למה לא אמרתי לו את מה שאני חושבת? כי לא ידעתי איך להגיד לו את זה. ידעת איך להגיד לו את זה, רק הסיבה אחרת שלא אמרת לו את זה. לא. מה לא? לא יודעת, אני חושבת שאני לא לוקחת את זה למקום שאני רוצה. ברור שאת לא... ברור, ברור. מה, את רוצה את האמת או שאני אקח מה שאת רוצה לשמוע? אני רוצה את האמת. את רוצה את התשובה שאת רוצה לשמוע? זה לא העניין שאני לא יכולה להגיד דברים. זה לא העניין. העניין שאני רוצה לדעת להגיד אותם בצורה הכי אמיתית שיכולה להיות. את אבל יודעת, אין בעיה. תגידי מה שאת חושבת בלי לחשוב על ההשלכות. אבל זה לא נכון, כי אני יכולה להוסיף לזה מילה וזה ייתן משמעות אחרת למשפט. זה לא נכון. כי... אפילו... את מנסה להגיד שאת לא יודעת איך לסגנן משפטים נכון? שנגיד את חושבת על משהו שהוא גם ואת אומרת רק? זה נגיד. יכול להיות גם, יכול להיות גם. אני רוצה שהמשפט שלי יהיה משפט שהוא יהיה נקי, בלי תוספות ובלי להוסיף ובלי להחסים. את רוצה לדעת את האמת? אז תראי. קודם כל יש בן אדם נגיד שהוא לא דובר עברית מלידה. יכול להיות כזה דבר? אז הוא יכול להיות שמתבלבלות לו המילים. זה הגיוני? כן. את דוברת עברית מלידה, נכון? כן. יפה. עכשיו, אז מה יכול להיות? שלפעמים את מדברת אולי מתוך הרגל. אבל להגיד שאת, ואז לכן את לא אומרת את המשפטים נכון. אבל זה לא כל האמת שאת מדברת מתוך הרגל. את לא כל כך מדברת מתוך הרגל. אם את תקחי משפט שאמרת ואת תנתחי אותו, את תוכלי לגלות למה אמרת את הגם הזה. למה אמרת את הגם? למה אמרת רק? למה אמרת קודם את זה ואחר כך? זה לא הסיבה. הייתה סיבה, זה לא סתם במקרה, את לא רובוט. לפחות לא במשחק הזה של עכשיו. מה הסיבה יכולה להיות? אז זה מה שאמרתי קודם, שאת לא שלמה עם האמת שלך. לא, אבל אני לא את טוענת, מה את טוענת? את טוענת שאת חושבת את זה נכון, אבל את לא מבטאת את זה נכון. זה מה שטענת, נכון? רגע. או שגם כשאת חושבת לעצמך בראש שלך את לא חושבת את נכון. אני חושבת... כי אם, רגע, שנייה, כי אם גם בראש שלך את לא חושבת נכון, בלי לדבר עם אחרים, אז ברור למה את לא אומרת נכון, כי גם בראש שלך את לא בטוחה. אבל את אומרת, לא, אני יודעת, יש לי זה, אבל אני לא אומרת את מה שאני חושבת. עכשיו, אז אם חשבת נכון ולא אמרת נכון, אז זה לא בעיה שלא יודעת לנסח, כי בראש שלך זה היה מנוסח בדיוק. אז למה גמגמת שאמרת? או בגלל שאת לא בטוחה שמה שאת חושבת זה נכון, ורצית כאילו באוטפוט, ואז כאילו יצא... תבנתם, אם היית אומרת, אני לא יודעת מה אני רוצה להגיד, ואז אני לא אומרת, נכון, זה משהו אחר, אבל היא אמרה, לא, אמרה, אני חושבת, אני לא מבטאת את מה שאני חושבת, זאת אומרת, יש לך את המידע, זאת אומרת שיש לך שתי שכבות בראש, אחד, את מה שאת חושבת, שתיים, את מה שאת בספק על מה שאת חושבת, ואז שיוצא לך אאוטפוט החוצה, אז הוא מבטא את שני הדברים, הוא מבטא גם את מה שאת חושבת וגם את הספק שלך, ואז איך קולטים שאת בספק? שאת לא אומרת את מה שאת חושבת, את מגמגמת. אז אומרים, למה היא מגמגמת? כי כנראה היא לא באמת בטוחה בזה. למרות שהיא אומרת, היא לא באמת בטוחה בזה. זה אפשרות אחת.
אפשרות שנייה שאת לא בספק, אין לך שום ספק, אבל עדיין יש, יש אבל השלכות, אם תגידי את המילים, יש השלכות למה יקרה. בגלל שאת חוששת מההשלכות, אז את לא אומרת את הדברים כפי שהם. מה ההוכחה? שבגלל שבראש שלך את כן אומרת את הדברים כפי שהם. זה מה שאת טענת לפחות, את אמרת בראש זה מסודר, אבל כשזה יוצא החוצה זה לא מסודר. לא, לא, אם אני אומרת איזה משפט שאני מתחרטת עליו אחרי זה, אז כנראה שבראש זה לא היה מסודר. אבל את אמרת, השאלה שלך התחילה... ואז כשבדקתי אולי שוב את המחשבות שלי, שלך אז גם התחילה... המשפט כאילו הסתדר לי בראש אחרת. השאלה שלך התחילה... השאלה שלך התחילה במקום של אני חושבת מסודר, אני מבטאת את זה במסודר. מזה זה התחיל, נכון? את רוצה נכון, להחליף נכון. שאלה? נחליף שאלה. לא, לא. זה מה שאמרת לפחות. לא להחליף שאלה, אני רוצה לתקן. מה לתקן? לתקן את מה שאמרת עכשיו, זה לא שאני חושבת נכון ואני... מה שאני שאלתי שעכשיו אתה אמרת. זה לא שאני, אני כאילו... זה לא שאני חושבת נכון, אני כנראה לא חושבת נכון, ובגלל זה גם יוצא לי משפט לא נכון לדעתי. אפשרות אחת, אפשרות שנייה, שאת חושבת נכון, ואת לא אומרת את זה בגלל המשמעויות של מה שיקרה אם תגידי את זה. יכול להיות שאת בטוחה במשהו, ואת עדיין לא אומרת את זה בדיוק מה שאת חושבת, בגלל שאת חוששת ממה יקרה אם תגידי את מה שאת חושבת. גם זאת אפשרות. רק שתדעי שיש אפשרות כזאת. זה לא מחויב שאם את חושבת משהו ואת לא אומרת אותו, זה בגלל שיש לך ספק. יכול להיות שפשוט יש לך ספק לאם את אמורה להגיד את זה או לא. לא, או איך את אמורה להגיד את זה, אבל לא בגלל שאת לא יודעת אם זה נכון או לא. זאת אומרת, אם אומרים לך, תקשיבי, את מתה בעוד שנייה, תגידי מה את חושבת ואחר כך את מתה בכל מקרה, אז היית אומרת מה שאת חושבת מזה, מה אכפת לך, את מתה בכל מקרה. זה גם דוגמה דרך לבודד, נגיד שאומרים לך תקשיבי, עכשיו את צריכה לפגוש מישהו ותחשבי שאחר כך את לא רואה אותו יותר לעולם. ותחשבי שאחר כך את מתה. מה היית אומרת לו? כי זה כאילו כמו להגיד לך, תגידי לו מה שאת רוצה ואין איזה שום, הוא לא יכול לעשות כלום. וזה לא ישפיע לך בשום צורה. או תדמיין, או שאפשר לעשות את זה בדרך שונה קצת, כאילו תדמיין את החיים הכי טובים שיכולים להיות לך, תדמיין שבכל מקרה לך אותם, ועכשיו תשב תראה מה אתה רוצה להגיד. כאילו תבודד, זה לא ישפיע לך בשום צורה, מה אתה רוצה שיהיה, תדמיין. עכשיו תדמיין שיהיה לך את זה בכל מקרה, עכשיו מה אתה רוצה, אם אתה בטוח שיהיה לך את זה, מה אתה רוצה להגיד? ואז תראי, ואז את בעצם תוכלי לבודד, אז אני לא אמרתי בדיוק את מה שרציתי, כי פחדתי שזה איכשהו ישפיע. אני לא חושבת שזה בגלל פחד. אני לא חושבת שאני לא אומרת את זה נכון. אמרתי שזה כאפשרות. אני לא חושבת שזה נכון. לא אמרתי שזה נכון. אמרתי שזה יכול להיות. אני חושבת שאני לא אומרת. אוקיי, אני חושבת. אבל האמת שזה גם נכון עכשיו. אם תבדקי, זה גם נכון. יכול להיות, זה גם נכון. זה חייב להיות נכון, כי חייב להיות פחד, אז חייב להיות שאיכשהו משפיע על איך שאת אומרת. אבל אני אראה בסופו של דבר, בטח לסוף יכולה להגיד את מה שאני אומרת. בלי פחד. באמת? אם אני שלמה עם עצמי. באמת, לא נכון. אז מתי אני... זה לא נכון אבל, אבל זה גם לא נכון. האינדיקציה שלי... אבל זה לא נכון. למה? כי את יכולה להיות שלמה עם עצמך עד מחר, ואתה יודע מה תגידי, את מה שאת חושבת. למה? כי יכולים להרוג אותך, מה זה למה? אם אני בודקת עוד פעם ועוד פעם את מה שאמרתי... את בטוחה שזה נכון, ואת עדיין לא תגידי את זה. ואני שלמה עם זה לגמרי. את עדיין לא תגידי את זה. את אומרת את כל מה שאת... זה לא, מה, אין לך... פחד לא משפיע עלייך. את שלמה ב-100% עם משהו, ועדיין, את לא תגידי אותו, כי יהרגו אותך, מה לא ברור? או יפגעו בך. אבל אם זאת האמת, אז מה... אז מה אם זאת האמת? כאילו, אם זאת האמת... למה? את רובוט שמתוכנת להגיד את האמת? אם היית רובוט שמתוכנת להגיד את האמת, אז היית אומרת, תקשיב, אם אני לא אמרתי בדיוק את מה שרציתי, זה כי לא ידעתי מה האמת. אבל את לא רובוט שמתוכנת להגיד את האמת, את רובוט שמתוכנת להגיד מה האמת, פלוס לבדוק מה יעשה לו טוב. גם שיקולים של טוב, יש לך גם שיקולים של טוב ורע. אני אגיד את זה אחר, כשאני מדברת, לא הקשבתי, סליחה, עוד פעם. אז אומר עוד פעם, יש לך, את לא מתוכנתת רק להגיד את האמת, את מתוכנתת גם לעשות מה שאת חושבת שעשה לך טוב. נכון. אחד מהשיקולים שלך זה מה אני חושבת שעשה לי טוב. נכון. ולכן גם אם את חושבת שהאמת היא לעשות משהו מסוים, את לא תמיד תעשית האמת, כי את אומרת, זה עשה לי רע. נכון או לא נכון? השיקול היחיד שלך שאת עושה דברים זה רק אם זה אמת או לא. כשאת מדברת איתו, כל מה שאת אומרת לו זה רק מה את האמת, או גם את בודקת לו, אבל איך הוא יגיב, מה הוא יחשוב, איך זה ישפיע. יש עוד שיקולים, נכון? נכון או לא? כן. אז זה אומר שאת מפחדת מההשלכות, נכון? לא. בכלל לא? לא. אם את מפחדת מההשלכות, למה אכפת לך מה הוא יחשוב? אז מה אכפת לך מה הוא יחשוב? אז למה שאני לא אגיד לו את מה ש... אני רוצה להגיד לו את כל מה שאני חושב, כאילו...
כי את גם רוצה להגיד לו, אבל את גם לא רוצה להיפגע, נכון? תקשיב, כשאני אומרת, מדברת עם מישהו, מדברת איתו, נניח, וכשאני קולטת שהמילים שלי תואמים את מה שאני באמת מרגישה, אז הם גם נשמעים לצד השני בצורה אחרת. הרבה יותר גרועה, לפעמים. לא בהכרח, לא... תגידי לי, לפעמים את חושבת משהו ואת לא אומרת לו? לפעמים. באופן יחסי, אוקיי? כן. עכשיו למה? כי זה לא בטוח שזה האמת, או גם שיש לך איזה אמת, אבל את אומרת, אני לא יכולה להגיד לו את זה, זה ייצור בלגן. יכול להיות מקרים כאלה. או שכל מה שאת חושבת, אם זה אמת, את שופכת החוצה. שלא יפגע באופן. קחי לדוגמת הבן שלך, למה כל מה שאת חושבת את אומרת לו? גם דברים שאת בטוחה שזאת האמת, לא שזה האמת, גם שאת בטוחה שזאת האמת, ואת אומרת לה הכל. עוד אומרת, לא, אבל אם אני אגיד לו ככה, אז הוא לדבר איתי, אני אגיד לו ככה, אז ככה וככה וככה. אז בגלל זה אני באה לפה בשביל לשאול אותך, איך להשתמש גם בשיקול הזה. בדיבור שלי בצורה נכונה. מה זה צורה נכונה? מה זה אומר נכונה? נכונה ביחס למה? ביחס למה שאני מרגישה וחובה. מי החליט שאת צריכה להגיד את מה שאת מרגישה? יש חוק שאומר, תגיד את מה שאתה מרגיש? לא את מה שאני מרגישה, את מה שאני חושבת לגבי אותו עניין. יש חוק שאומר, תגיד את מה שאתה חושב לגבי אותו עניין? אין חוק כזה, אבל אם בא לי להגיד את מה שאני... אז תגיד לי, אז מה השאלה? מה? בסוף. למה בסוף? בסוף, כי... או שאני לא מסבירה את עצמי נכון, או שאני לא מקבלת תשובה שמספיק, שמספקת אותי. אז למה עזוב? לא הבנתי, אבל למה עזוב? לא, כי אני לא... אם את לא מסבירה את עצמך נכון, אז תנסי להמשיך. אז יכול להיות. אם את לא מקבלת תשובה, גם תנסי להמשיך. לאיך הגעת לעזוב? אבל מה קשור עזוב? כי אני מסבירה, ואני רואה ש... אבל למה עזוב? בגלל שאני לא מצליחה, אולי אני לא מצליחה להסביר. אני הבנתי, אבל למה עזוב? אבל למה עזוב? למה לא להמשיך? למה שלא תגיד לי טוב, אז מההתחלה? למה את אומרת טוב, עזוב? למה להגיד עזוב? תגיד טוב, בוא נתחיל מההתחלה, למה להגיד טוב, עזוב? זה גם אופציה. עכשיו את תגיד לי עזוב, נגיד עזוב, אז נעזוב, נניח, ואז רק אחרי תגיד לא, אבל זה לא מה שהתכוונתי, אבל רציתי להגיד לו בוא נמשיך. רציתי להגיד לו שלא הסברתי נכון, ואני רוצה להסביר נכון, אז למה אמרתי לו עזוב? אותה הסיבה. מההתחלה. השאלה אם זה אותו דבר. אבל אפשר שנייה? יכול להיות, אני רוצה להגיד משהו, אפשר להתערב שנייה? אפשר. את רוצה, מוכנה שהם יתערבו? אפשר להתערב בדיון? אני חושב שמה שיוצא מזה שאת מרגישה שאת לא מעבירה את עצמך כמו שאת רוצה, זה בגלל שלדוגמה, אם את מדברת עם הנכדה, את נמצאת איתה באיזה מצב רגשי מסוים לאותו רגע, ואת אומרת מה שנכון לך לאותו רגע. מה שקורה, שאת חושבת אחר כך על מה רצית להגיד לה, את חושבת את זה מ-state of mind אחר לגמרי, ממקום אחר את חושבת, ושבאמת זה מה שרצית להגיד. באותו רגע היית במערכת רגשית שונה. אז זה מה שיוצאת, מסתכלת מפרספקטיבה. לא, זה לא משנה, זה מה שאני אמרתי לה. אמרתי לה, יש לך כאילו שיקולים אחרים, יש לך עוד שיקולים שאת לא מבטאת אותם במילים. אבל בואי נמשיך איתך, בואי לא נתפזר. תמשיכי, אז מה את רוצה לדעת? מה השאלה שלך? תקשיבי, מההתחלה, מה את רוצה? למה מצחיק אותך? מה הצחקתי אותך עכשיו? מההתחלה, מרגישה שלמות? עכשיו למשל אני רוצה להגיד משהו שאני לא מרשה לעצמי להגיד אותו. אבל למה את לא? למה? כי את לא שלמה איתו? לא, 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 אני לא מפחדת מההשלכות, כי אני לא בטוחה שאני יודע להגיד את זה נכון, את מה שאני באמת... למה, אבל למה, אז למה את אומרת, אני לא בטוחה שאני יודע להגיד נכון, תגיד, אני לא בטוחה שאני חושבת, ומה שאת חושבת זה נכון? השאלה רק איך להגיד את זה, אם את חושבת נכון, את חושבת מחשבה, את אומרת, אני לא יודע שאני יודע להגיד את זה נכון, למה זה צריך להיות שונה בין מה שאת חושבת למה שאת אומרת? אם מה שאת חושבת זה נכון, את חושבת משהו, אם את חושבת שהוא אמת, אז למה צריך להגיד אותו בצורה שונה?
אז או שאת לא בטוחה שהוא אמת, או שאת לא בטוחה שהניסוח שיש לך בראש הוא אמת, או שאת מפחדת מההשלכות שיהיו אם תגידי את האמת שלך, כי את לא באמת מה שחשוב לך זה להגיד את האמת, יש לך עוד שיקולים. אם היה לך רק שיקול אחד, אני חייבת להגיד את האמת. אז אם היית חושבת שזה אמת, היית אומרת איך שזה, ואם לא, לא. אלא מה, יש לך עוד שיקולים, לא רק להגיד את האמת, יש לך עוד שיקולים, יש לך להגיד את האמת, שיקול אחד, לא להיפגע, לא זה, יש עוד שיקולים. אבל בכל מקרה, נגיד עכשיו, את אומרת, אני חושבת משהו, אני אבל לא יודעת אם יהיה לי את המילים להגיד אותו, דוגמה. אבל, ולהגיד אותו לעצמך, יש לך את המילים? כאילו, לעצמך, את יודעת להגיד את זה? לעצמך, את יודעת להגיד את זה במילים מדויקות? כאילו, כשהמוח שלך אומר לך משהו, את חושבת שזאת האמת? לא, רק אחרי זה אני יכולה לבדוק את זה עוד פעם, אם הייתי אומרת את המשפט הזה שוב, באותה סיטואציה, ואז אני בודקת אם באמת... מההתחלה, מה את רוצה? מההתחלה, מה הספק? מה את רוצה? מההתחלה. מההתחלה. יש מצבים. יש מצבים שאני מדברת עם מישהו. מישהו. ו אני רוצה להגיד לו משהו. אני רוצה להגיד, אנחנו מנהלים שיחה. עכשיו, כשאני בודקת את מה שאמרתי, את המילים שהוצאתי מהפה, אני מבינה שיכולתי להגיד אותם אחרת. את אותה מילים יכולת להגיד אחרת? את אותה מילים יכולת להגיד אחרת? לא, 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 לא. לא את אותה... שיכולתי להגיד את אותו משפט בצורה אחרת. את אותו משפט? אבל איך אפשר להגיד משפט אחד בצורה אחרת? אפשר לעשות... אפשר לעשות... אם תגידי בצורה אחרת זה לא אותו משפט. לא. שתהיה לו משמעות אחרת. חברים, היא צריכה להסביר את עצמה. שתהיה לו משמעות אחרת. לאותו משפט שאמרתי, שתהיה לו משמעות אחרת יותר אמיתית, יותר חדה, יותר ברורה. יותר אמיתית? מה זה אומר יותר אמיתית? מה הכוונה? מה זה יותר אמיתית? יש אמת מסוימת ויש עוד אמת. מה זה יותר אמיתית? מה זה נקרא יותר אמיתית? שיהיה... יותר אמיתית ביחס למה? מי החליט שהניסוח הזה הוא יותר אמיתי? אני. אני מחליטה אם הניסוח הזה יותר מה... זאת אומרת, יש לך איזה אמת, זאת אומרת, יש לך איזה אמת, ואת אומרת משפט, ואז את אומרת, וואלה, אבל זה לא כל כך תואם את האמת הזאת. זה מה שאת אומרת? את האמת שאני מתכוונת? יש לך איזה אמת. ואז את אומרת משפט, ואז את אומרת, רגע, אבל זה לא כל כך תואם את האמת הראשונה. אם הייתי אומרת את זה ככה וככה, זה יותר תואם את האמת הראשונה. זה מה שאת אומרת? מה זה האמת הראשונה? יש לך דבר שאת בטוחה שהוא האמת? שאני חושבת שאני יודעת שהוא האמת. את אומרת... אני גם לא בטוחה. אז אם את לא בטוחה, אז למה את חושבת שיכולת להגיד את זה אחרת יותר אמיתי? כי באופן יחסי אני חושבת שזאת האמת. ביחס לזה, אם זאת האמת, אז יכולת להגיד את המשפט יותר קרוב לאמת שלך. כן. אוקיי, אז למה לא אמרת אותו קרוב לאמת שלך? לא יודעת. אז זה שאת לא בטוחה שזה האמת שלך, ואז היא התבטא בניסוח החוצה, או שאת מפחדת מה שיש לך עוד שיקולים. או שאת לא בטוחה שזאת האמת, או שיש לך עוד שיקולים, אם להגיד את האמת או לא. לא יודעת, אני לא... מה את לא יודעת? מה יכולות להיות השיקולים שאני לא ארצה להגיד? לדוגמה, שאם תגידי למישהו ככה, הוא יתייחס אלייך ככה, שאם תגידי ככה, זה ישפיע עליו ככה. אני גם מאוד מאמינה שצריך... אני אישית מאוד מאמינה... מאוד מאמינה, זה מעניין, לא רק מאמינה, מאוד מאמינה. כן, מאוד. מה זאת אומרת, מאוד מאמינה. מאוד מאמינה, שאני צריכה להיות... שהמילים שאני מוציאה והדיבור שאני מוציאה מהפה, כשאני מנהלת שיחה, צריך להיות תואם... למה את אומרת שאת מאוד מאמינה? למה? כי את גם לא מאמינה בזה? מה זאת אומרת מאוד מאמינה? את חושבת שזה נכון? מה זה מאוד מאמינה? למה את הניסוח הזה? אני מאוד מאמינה, זה כאילו, אבל אני לא באמת חושבת את זה. להציל את האמינה.
את חושבת שאת צריכה להגיד את מה שאת חושבת, את האמת שלך? כן, כן. וזהו, זה מחויב? כן, זה מחויב. אין לך שום שיקולים אחרים? את עכשיו נגיד חושפים אותך, נגיד החמאס חטפו אותך, בסדר? את חושבת זה שחטף אותך, הוא ככה דברים רעים, את אומרת לו את זה? או שאת אומרת לו, תקשיב, אתה נחמד. ככה בפנים. כן, אולי זאת, את אומרת, זאת האמת שלי, זה מה שאני חושבת. כי אם תגידי לו את זה, אז תגידו לך, ברוכה הבאה לעולם האמת. או שיש לך אולי עוד שיקולים חוץ מלהגיד את האמת. אני פשוט מבינה מה האמת קודם כל, קודם כל, רגע, קודם כל מה האמת? יש לך שיקול רק להגיד את האמת או שיש עוד שיקולים? יש לי שיקול להגיד רק את האמת. אין לך עוד שיקולים נוספים? אולי יש לי שיקולים, אבל... למה אולי? למה אולי? למה אולי? יש לך ספק אם יש לך עוד שיקולים או לא? שיסגור את הדלת בסך הכל. יש שם הדלת שיסגור עליה. מה רצית להגיד עכשיו? כן. יש... אתה לא מולד. הלאה. רגע, אני שואל שאלה, מה זאת אומרת אולי יש עוד שיקולים? את לא יודעת אם יש לך עוד שיקולים או לא, למה, יש לך ספק? אם, לא, אם... יכול להיות שיש עוד שיקולים אליה... למה יכול להיות? למה יכול להיות? למה יכול להיות? זה חשוב. אני מניחה שיש עוד שיקולים. למה את מניחה? וזה שאת רוצה להגיד את האמת שלך, זה את מניחה או שזה בטוח? זה בטוח. אז בטוח גם שיש לך, וזה שיש לך עוד שיקולים חוץ מלהגיד רק את האמת שלך, זה בטוח או אולי? זה פרט חשוב, בוא נבדוק אותו. זה גם... שאלתי אותך, עכשיו החמאס הוא חטף אותך. את מנסה להיות נחמדה, או שאת אומרת לא, אני אומרת לו את האמת. מה את עושה? לא, אומרת לו את האמת. האמת? כן. באשרי? באשרי. גם אם את יודעת... לא, אני לא יודע למה, אני עוד לא יודע, אל תגידי למה, מי אמר שזה נכון בכלל. אז את אומרת לו את האמת, והוא נותן לך, שורף לך את הרגל. אבל זה לא אומר שאם אני אהיה נחמדה... תעצרי, גם נכון. לא, אבל מה שקרה, שהוא אומר לך, ככה דיברת עליי, כל פעם שאתה דברי ככה, אני אשרוף לך את הרגל. הוא שורף לך את הרגל, שורף אותך, עושה לך קביעה. ואז מה? ואז את מפסיק, ואז את ממשיכה אומרת, לא, אבל זאת האמת שלי, אני אגיד לו את זה עוד פעם. הוא אומר לך, אם תגידי לי שאני נחמד, אני אתן לך סוכריה. לא, אני אתן לך סתירה. אז מה את עושה? הוא אומר לך, את רוצה אוכל? תגידי לי שאני נחמד. תגידו. אומר לך, את רוצה אוכל? אתה נחמד כמו סוכריה. הוא אומר לך, את רוצה אוכל? נגיד שאת לא אכלת יומיים. הוא קלה אותך ואחרי לא אכלת, הוא אומר לך, את רוצה אוכל? את צריכה להגיד לי שאני נחמד. תגידי לי שאני אתן לך אוכל. תגידי לי שאני רע? לא נתן לך אוכל. מה את עושה? ברור שאני אהיה נחמדה. ברור. ברור, אם זה הרובוט שמתוכנת להגיד את האמת, אז הוא אומר את האמת, וזהו. חשבתי שיש לך רק שיקולים להגיד את האמת. העדיפות היא להגיד את האמת. עדיפות? עדיפות, כן. איזה עדיפות? כל כך שזה לא מפריע לשיקולים אחרים. עדיפות להגיד את האמת, כי גם למה את מעדיפה להגיד את האמת דרך אגב? כי יותר נוח לך להגיד את האמת. למה? כי זה לשקר, זה יותר קשה פשוט. טכנית, את בראש לך צריכה גם לחשוב מה את חושבת וגם לחשוב מה את אומרת. זה מסובך, אז בוא נגיד את האמת וזהו. אפילו זה שאת אומרת, אפילו מה שבאתי להגיד, אפילו זה שהיא אומרת את האמת, זה מתוך אינטרס שיהיה לה טוב. אני לא יודעת אם אני כנראה לא מצליחה... אתם הבנתם את זה? כן. להגיד משהו. אפילו הרצון להגיד את האמת, גם הוא נובע בכלל בגלל שיותר נוח להגיד את האמת. למה? אולי הרצון בשביל... אם את יודעת שאם תגידי את האמת, זה לא ייתן לך כלום, את עדיין אומרת את האמת. מה אכפת לך אם תגידי את האמת או שקר? אם זה לא ייתן לך כלום, מה אכפת לך לשקר או להגיד את האמת? מההתחלה, מה את רוצה? אתה לוקח אותי כאילו דרך ארוכה. איזה ארוכה? לאיפה?
תגידי את האמת, נגיע יותר מהר. כנראה. נתחיל מהמחלה? יש אפשרות אחרת? אני רוצה שה... מה שאני חו... אבל כנראה מה ש... כשאני אומרת משהו... למה כנראה? מה את רוצה? אני רוצה לבדוק את המילים שלי שלא טעיתי בהם. שלא טעית? מי מחליט אם טעית או לא? מה זה, אפשר לבדוק אם טעית או לא? כן, כי אחרי זה כשאני בודקת, אני אומרת, זה לא מושלם בעיניי. לא מושלם זה נכון, זה שזה לא מושלם זה נכון. כל מה שאת לא עושה זה לא מושלם, וכל מה שאת אומרת זה לא מושלם, זה נכון. אז? אז את רוצה שזה יהיה מושלם? כן, זה חשוב. אי אפשר אבל שזה יהיה מושלם. איך זה יכול להיות מושלם? בעיניי. זה מושלם בעינייך. זה יהיה מושלם בעיניי. אז תגידי, אז אתה רוצה לדוגמה נגיד, עכשיו בתני דוגמה. אם אני אומרת משפט לנכדה שלי. עכשיו, אני יודעת שכשאני אומרת לה משפט, אני נורא, כאילו, יש לה מילים משקל. אני יכולה כאילו להגיד לה משפט שהוא באמת, היא תבין אותו והוא יצליח להיכנס לה ללב. את חושבת שהיא תבין אותו, את חושבת שהוא ייכנס לה ללב? נכון, אבל מהניסיון, כאילו, אני רואה שכשאני באמת מצליחה להגיד, להוציא את המילים ולהגיד את האמת שלי, אז זה כן נתפס אצל הצד השני. אוקיי. אבל כנראה לא תמיד אני גם חושבת נכון, כמו שאמרת קודם. אולי... או עוד שיקול, אולי את לא חושבת נכון, אולי את לא בטוחה, ואת רוצה להגיד את מה שאת חושבת. רוצה לתת דוגמה? מה לדוגמה? מה אמרת לה? למשל, היום בבוקר רציתי להגיד לה... רציתי לתת לה חיזוק, רציתי לתת לה פרגון על אתמול. עכשיו, היינו באוטו, והתחלתי לחשוב, ושיתפתי אותו, מה יהיה הכי נכון להגיד שזה... מה יהיה הכי נכון? מה הוא חושב שיהיה הכי נכון להגיד? מה אני חושב? מה הוא חושב שיהיה הכי נכון להגיד? כן. שזה לא יישמע לא מניפולטיבי מצידי, וזה לא יישמע ש... כי לפעמים אני יכולה... למה שלא תגיד את מה שאת חושבת וזהו? מה רצית להגיד? רציתי להגיד ש... רציתי לתת לה תמיכה, רציתי לתת לה תמיכה בעיקר. מה רצית שהיא תחשוב? תמיכה רגשית. מה רצית שהיא תחשוב? רציתי שהיא תרגיש. מה רצית שהיא תרגיש? של ביטחון. ואיך רצית שהיא תרגיש ביטחון? דרך מה שאני אגיד. היא אמורה להרגיש ביטחון בצד האמת? או שאת מנסה לעשות על המניפולציה שהיא תרגיש ביטחון? למה מניפולציה? אני רק שאלתי. אמרת, אני רוצה שהיא תרגיש ביטחון. אמרת את זה? מהדברים האלה אני לא רוצה לעשות מניפולציה. אמרת אני רוצה שהיא תרגיש ביטחון? כן. היא אמורה להרגיש את הביטחון הזה? כאילו, את הולכת... מה, את מחויב הכוונה? לא, הכוונה, את הולכת להראות לה את האמת, ואם היא תראה את האמת היא תרגיש ביטחון, או שאם היא תראה את האמת אולי היא תחשוש, אז את רוצה שהיא תרגיש ביטחון למרות שהיא אמורה לחשוש. אתה יודעת מה שאלתי? לא. יש נגיד מצב שנגיד מישהו חושב שהוא במינוס. את יודעת שהוא לא במינוס. אז את אומרת, אני רוצה שהוא ירגיש ביטחון, אני אגלה לו שהוא לא במינוס, ונגיד מישהו עומד למות, בסדר? הוא מפחד שהוא עומד למות. ואת אומרת, אני רוצה שהוא ירגיש ביטחון. עכשיו יש מצב, אני רוצה שהוא ירגיש ביטחון כי הוא ידע את האמת שהוא לא הולך למות. יש מצב, אני רוצה שהוא ירגיש ביטחון ואני אשקר לו שהוא לא הולך למות. עכשיו, כשאת רצית שהנכדה שלך תרגיש ביטחון, אז רצית שהיא תרגיש ביטחון כי אם היא תראה את האמת, אז היא תהיה בטוחה בעצמה, או שאם היא תראה את האמת, היא לא תהיה בטוחה בעצמה, אבל את רוצה לחזק אותה שהיא תהיה פתוחה בעצמה, למרות שהיא לא אמורה לפתוחה בעצמה. או גם וגם נגיד. מה זאת אומרת רצית שהיא תרגיש ביטחון? מה הכוונה? הכוונה הכוונה שכשאני אגיד לה משהו, שאני יודע שלא עשיתי עליה שום מניפולציה. אבל מה רצית מלכתחילה? מה הייתה המטרה שאת רוצה להגיד לה משהו בכלל? לגרום לה להרגיש טוב עם עצמה. אוקיי. ואם לא היה אכפת לכם את עושה מניפולציה או לא, מה היית אומרת לה? אם לא היה אכפת לי... אם לא אכפת לכם, מה היית אומרת לה?
מה רצית להגיד לה? נניח שאין בעיה שתעשי מניפולציה. מה רצית, את יכולה לשקר, יכולה הכל. מה רצית להגיד לה? אמרתי לך, רציתי לתת לה כאילו חיזוקים. אז מה רצית? איזה חיזוקים? שמה, לחזק אותה שמה? לחזק אותה שמה? לחזק אותה ש... לתת לה תחושה שהיא בסדר. איך? איך לתת לה את התחושה הזאת? מה, להגיד לה, תקשיבי, את בסדר? תקשרי, תקשיבי, את רוצה להגיד לך שאת בסדר. זהו, מה הבעיה? את חושבת שהיא בסדר? שלום, רציתי להגיד לך את בסדר, שתדעי שאני חושבת שאת בסדר, זה הכל. אולי באמת זה מה שהייתי צריך להגיד. למה אולי? למה אולי? למה יש לך ספק עכשיו? את חושבת שהיא בסדר? תתקשרי, שלום, אני חושבת שאת בסדר. זה נשמע הכי אמיר. כן, צודק, למה זה נשמע אמיתי? זה מה שאת חושבת? כן. אז תגידי את מה שאת חושבת, מה הבעיה? אז זהו, כאילו... למה כל כך קשה לי להגיד באמת את מה שאני חושבת? אז עכשיו אנחנו בודקים את זה. אבל אני גם לא יכולה לסמוך על מה שאני חושבת. מההתחלה. את חושבת שהיא בסדר? כן. יפה. את רוצה שהיא תחשוב שהיא בסדר? כן. למה שלא תגידי לה שלום, תקשיבי, איך קוראים לה? איך שלא קוראים לה? נון. נניח? נון, תקשיבי, את בסדר, מה הבעיה? רציתי להגיד לך שתדעי שאני חושבת שאת בסדר. זה, כמו עכשיו שאת אומר לי, שאת אומר את זה, זה נשמע לי המשפט הפשוט ביותר, הנקי ביותר והאמיתי ביותר. אבל למה לא? לא, אבל את לא אמרת אותו, נכון? אני לא אמרתי אותו. אז מה אמרת? לא אמרתי אותו. אז מה כן אמרת? לא אמרתי. זהו, אז... למה לא? זה בדיוק מה שאני אומרת. זה בדיוק מה שאני שואל. למה לא אמרתי? עכשיו בואי תנסי להיות כנה וישרה, אוקיי? כשאת רצית להתקשר, את רצית שהיא תרגיש טוב? כן. רצית שהיא תחשוב, מה רצית שהיא תחשוב, שהיא בסדר? רציתי תחשוב שהיא בסדר, כן, כן, היא... יפה. כי עם עצמה היא... אני מרגישה שהיא זקוקה לחיזוק, לחיזוקים, לביטחון העצמי שלה. למה היא זקוקה לחיזוקים? כי היא לא רואה שהיא בסדר, או כי היא לא בסדר? כי היא לא רואה שהיא בסדר. אוקיי. ואת חושבת שהיא בסדר? כן. עכשיו, את גם חשבת את זה לפני כן, את, כאילו לפני שהתקשרת, את כן. חשבת, אני חושבת שהיא בסדר והיא לא רואה את זה? אם חשבתי את זה, אולי זה עבר לי בראש, או זה עבר לי במחשבה. מה פספס? לכאורה, זה פשוט. את רוצה, אם את רוצה לשתות, את אומרת, אני רוצה לשתות, את יודעת לדבר, להגיד מה את רוצה? כן. יפה. כשאת בטוחה שאת רוצה סוכר, את אומרת, שים סוכר. בטוחה שאת רוצה זה, את יודעת מה את רוצה, נכון? אם היית בטוחה שהיא בסדר, או היית בטוחה שאת רוצה להגיד לה שהיא בסדר, אז תגיד לי שהיא בסדר, מה הבעיה? אלא מה? אולי זה בדיוק הפוך. אולי את רצית לעשות עליה מניפולציה. ורצית שהיא תחשוב שהיא יותר בסדר ממה שהיא באמת. ועכשיו הסיפור הסתבך. עכשיו את אומרת, רגע, אני חושבת שהיא בסדר ככה. אני תמיד מסתבכת, אבל... אני רוצה להגיד לה שהיא בסדר ככה. עכשיו בוא נראה איך אנחנו משקרים, ושזה יישמע אמין, ושזה לא יישמע יותר מדי זה, וזה לא יישמע יותר מדי שם. אז בכלל יצא לך להגיד לה, תקשיבי, את לא בסדר. אל תחשבי שאת בסדר יותר ממה ש... אמת או לא אמת? כי מה האמת? פה בואי נניח שבמקרה הזה, נניח שלא היה לך פחד ממה יקרה אם תגידי לה שאת בסדר, שהיא בסדר. נניח שלא היה לך פחד, אבל מה? את לא רצית לשקר, את לא רצית פה, לא רצית שם, אבל מצד שני את גם כן רצית לשקר קצת. כי אם היית אומרת בדיוק את מה שאת חושבת, אז זה מה שאת חושבת וזהו. ולמה לא רצית להגיד בדיוק את מה שאת חושבת? בואי נשאל את האמת, את חושבת שהיא רק בסדר? או שהיא גם צריכה, זה האיש שדיברנו על הפעם הקודמת, את חושבת שהיא רק בסדר או שהיא גם צריכה להשתנות בהרבה דברים? אני חושבת שהיא צריכה להשתנות בהרבה דברים. בדיוק, עכשיו. וכשאת אמרת לזה, לא, רציתי להגיד לה שהיא בסדר ספציפית לגבי מה שהיה אתמול. שהיא הייתה בסדר. אז למה שלא תגיד לה, תקשיבי, את ספציפית לגבי אתמול, למה? כי אז תגיד, רגע, ומה עם מקרים אחרים? נכון? ואז, ועכשיו, אז למה שלא תגידי לה, אז הנה, עכשיו לקחנו עוד הבית, אז למה שלא תגידי לה את האמת, תקשיבי, רציתי להגיד לך שאתמול היית בסדר. למה שלא תגידי לה את זה? נכון. כי מה יכול לקרות אם תגידי לה את זה? נכון, למה זה היה כל כך מסובך לי להגיד לא, את עכשיו זה? אני שואל. מה? עכשיו את חושבת שזה היה הגיוני להגיד לה, תקשיבי, אתמול היית בסדר? כן, זה הגיוני גם להגיד לה את זה עכשיו. למה גם? כי כבר אמרתי לה... לא, למה את אומרת גם? כאילו, זה הגיוני להגיד לה את זה או לא? זה הגיוני. איזה חסרון את יכולה להיות אם תגידי לה אתמול היית בסדר? חיסרון? כן.
זה רק טוב להגיד לה, אתמול היית בסדר? אם היית אומרת, תקשיבי, את רציתי להגיד לך שאתמול מה שעשית היית בסדר. זה משפט רק טוב להגיד? זה עשה לה רק טוב המשפט הזה? לא, כי אולי זה ייתן לה להרגיש שרק אתמול היא הייתה בסדר, ובשאר הפעמים היא לא בסדר. בדיוק, אז למה שלא תגידי לה את האמת? אז תגידי לה, אבל זאת האמת. ומה האמת שאת חושבת? אם עכשיו אין רגשות בעולם, רק אמת, מה האמת בעינייך? שאתמול הייתה בסדר, לפני כן היא לא הייתה בסדר, מיוקר, נכון? כן. אז למה שלא תגידי לה את האמת איך שהיא? כי מה, איזה השלכות יכול להיות אם תגידי לה את האמת איך שהיא? שאתה, איזה דברים יכלו לקרות אם תגידי לה את האמת איך שהיא? עכשיו היא עומדת מולך, את אומרת לה, תקשיבי, אתמול היית בסדר, היום, סליחה, אתמול היית בסדר? כן. בטוח שאת אומרת לה את זה? אני אגיד לה את זה גם. זה שאת תגידי לה את זה לא משהו, אוקיי, ואת שלמה עם זה? כן. למה? כי זה משפט... אין לו משמעויות נוספות, היא לא יכולה להיפגע אולי עם רגע ומה בשאר המקרים, אולי בכלל מחלישה אותה אם את תגידי לה את זה. יכול להיות שהיא חושבת שהיא בסדר אתמול ושלשום, ועכשיו שאת אומרת לה, היא בסדר אתמול, בכלל את החלשת אותה. בואי נגיד את האמת. האמת היא שאת רצית לחזק אותה, ורצית להגיד לה שהיא בסדר. זאת אומרת שמחויב... שלא רצית להגיד לה שהיא לא בסדר. יפה, אז אם בראש שלך יושב היא בסדר ולא בסדר, אז את בקונפליקט. את לא באמת רצית להגיד לה את כל האמת, את רצית לחזק אותה ורצית להגיד לה שהיא בסדר. זאת אומרת שמחויב שאת רצית להסתיר ממנה את זה שאת חושבת שהיא גם לא בסדר במקרים אחרים. ולכן עכשיו התחלנו להסתבך. למה? כי אם את תגיד לה את בסדר אתמול, אז את לא הסתר, אז את ממילא חושפת את זה שהיא לא בסדר במקרים אחרים. אם את תגיד לה את בסדר תמיד, את לא באמת חושבת את זה. והנה, התחילה להסתבך העלילה. נכון. אז למה שלא תגידי לה רק את האמת? כי את לא... האמת היא שהיא אתמול בעינייך הייתה בסדר, ובשאר המקרים היא לא בסדר. למה שלא תגידי לה רק את האמת? כי מלכתחילה, את לא רצית להתקשר אליה כדי להגיד לה את האמת, את רצית להתקשר אליה כדי לחזק אותה, היה לך עוד אינטרס. נכון. זאת אומרת, אם היה לך אינטרס, אני רוצה להתקשר להגיד לה מה אני חושבת. אם זה היה האינטרס היחיד, את מתקשרת, את אומרת למה שאת חושבת, אלא מה? שזה לא היה לך רק אינטרס להתקשר להגיד מה שאת חושבת, היה לך אינטרס להתקשר להגיד מה שאת חושבת, אבל לחזק אותה. היה לנו עוד מחויב, ואז ביחס לזה את אומרת כן, אבל אם אני אגיד לה את מה שאני חושבת באמת, אז זה לא בהכרח יחזק אותה. אז יש לך עוד שיקולים, לא רק להגיד את האמת. ועכשיו נכנסנו ללופ, אז מה נגיד לה ככה, נגיד לה ככה, נגיד לה ככה. אז דווקא הגענו לתובנה אחרת, שזה לא שאת לא בטוחה שהיא בסדר, את פשוט לא בטוחה שרצית להגיד לה את כל האמת. כי לא היה לך באמת שיקול להגיד לה רק את האמת. אז זהו, אז זה אני רוצה להגיע. שמה? שיקול כזה, שאני אוכל להגיד, שלא יהיו לי אינטרסים אחרים. למה את רוצה שלא יהיו לך אינטרסים אחרים? מה אכפת לך? מה אכפת לך לא להגיד את כל האמת? כי המסר שלי לא יהיה ברור. אז תגידי לה את האמת, תגידי לה ברור, תקשיבי, אתמול היית בסדר, שערמים את לא בסדר, תגידי לה את זה ברור. אם עכשיו נגיד את פוגשת אותה, תגידי לה, תקשיבי, אתמול היית בסדר, ושערמים לא היית בסדר, תגידי לה גם את זה, גם את התוספת הזאת. את השאר הימים אני לא בטוח. למה לא? אבל את לא רוצה שהמסר יהיה ברור? מה שאת רוצה להיות מסר ברור, נכון? אז תגידי לה את כל האמת. אז אולי אני אמצא מנהל אחר. למה אני אמצא מנהל אחר? ועל המילה בסדר גם תחליפי למילה אחרת? אז למה לא בסדר תחליפי למילה אחרת? למה למצוא מילה אחרת? מה אוקיי? את לא באמת הבנת עד הסוף, נכון? לא. אני יודע שלא. אז מה מציק לך? יש משהו אחר שמציק לך בסיפור, מה מציק לך? מה מציק לך? אני רוצה לעשות מניפולציה ולהיות שלמה. נכון שאת לא רוצה לעשות מניפולציה? היית מעדיפה לא לעשות מניפולציה, נכון? תראה, אם היית חושבת שמניפולציה זאת האמת שלי? אבל אז זה לא מניפולציה. שמה שאני חושבת? אז זה לא מניפולציה. אוקיי. מה מציק לה? מה מציק לה? נו, מי יודע מה מציק לה? תרגיש טוב עם האמת שלה. כן.
אז כלומר, שהיא תרגיש, היא מרגישה טוב עם האמת שלה, אין לה בעיה עם האמת שלה. לא, היא תרגיש טוב להגיד את האמת שלה. למה שהיא תרצה להרגיש, להרגיש טוב להגיד את האמת שלה? שהיא תוכל להוריד את החלק השני שהיא רק השתמע מכך. לא, לא במקרה הספציפי הזה, באופן כללי מה מציק לה. מה היא בעצם רוצה מלכתחילה? מה היא רוצה מלכתחילה, מה היא רוצה? מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד משהו לצד השני. מה אתה חושב שהיא רוצה מלכתחילה, כן? אני חושב שהיא רוצה, היא רוצה להגיד משהו לצד השני, אבל היא לא רוצה לפגוע בו. מה מציק לה? מה מציק לה, כן? שהיא לא אמרה את כל האמת, ו... ולמה זה מציק לה? רוצה לחיות עם האמת שלה, זה מציק לה. אבל היא יודעת האמת שלה, מה הבעיה? שהיא לא אמרה את האמת שלה לצד השני. אבל למה היא רוצה להגיד את האמת שלה לצד השני? כי מבחינתה לא להגיד, זה שקר. אז מה? היא מרגישה טוב שהיא משקרת. למה היא לא מרגישה טוב? היא משקרת הרבה פעמים, היא מרגישה את זה טוב. נכון? לא. אף פעם לא, זה נחשב בשקר ומרגישה את זה טוב. נו? כן, מה אתה אומר? אני חושב שיש את התחושה שהיא לא סומכת על עצמה. והיא מחפשת את המקורות כאילו ל... לא סומכת על עצמה? למה לא סומכת על עצמה? מה קשור? יש לה רעיון מסוים בראש. כן. והיא רוצה להגיד אותו. היא גם רוצה להגיד אותו, לא רק. בסדר, אבל אני מתחיל להסתבך עם עצמך, אני אגיד אותו, ואם אני אגיד ככה, ואני אגיד ככה. והיא... אז למה לא סומכת? מה קשור לא סומכת? ואז כאילו... יש הרבה אנשים שלא מבינים שיש להם רצונות סותרים. או מספר כאילו רצונות שאחד משתלם עם השני. זה עכשיו סיפור שלהם. מה זה אומר לא סומכת? אה? מה זה אומר לא סומכת? אין אותה הקטע הזה שאני אעשה, ומה שיצא יצא, וזה בסדר. אבל זה לא בסדר. מה זה מה שצייצר? תראה, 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 תראה. אם היא תעשה מה שהיא רוצה, היא כנראה לא תשאול. אני אמרתי שהיא לא סומכת על עצמה. ואם אנחנו נקח את המשפט, מה זה היא לא סומכת, ואיך אנחנו סומכת, אנחנו עושה סיפור כזה גדול, ואנחנו מפספס את מה שנקרא את הטאץ'. היא לא סומכת על עצמה, היא לא משוחררת עם עצמה. אוקיי. כאילו... בסדר, הבנו. בוא נדייק יותר. המילה משוחררת יותר מדויקת, אוקיי? יש לך מחשבה שאת אומרת בראש, ואת מרגישה מוגבלת ביכולת שלך להגיד את מה שאת חושבת כפי מה שאת חושבת. כן. זה בכלל לא קשור לכל הסיפורים פה, יש סיפור אחר. זה כמו נגיד, אני רוצה שיהיה לי X ואין לי X. אני רוצה להרגיש חופשייה להגיד מה שאני רוצה, ואני מרגישה שאני לא חופשייה להגיד מה שאני רוצה בגלל שיקולים כאלה ואחרים. עכשיו יש מצבים שאת... לא אומרת את מה שאת חושבת, כי את לא בטוחה שמה שאת חושבת זה נכון, וזה מה יש. ויש מקרים שאת חושבת משהו ואת לא אומרת את זה, כי את מרגישה כאילו מחברים לך אקדח, כמו עכשיו את חייבת להגיד לו בטלפון ככה וככה, אם לא נראה בך. נכון? יש מקרים כאלה, יכול להיות, יכול להיות. ואת בעצם, מה שמפריע לך זה משהו אחר, מפריע לך שאת מרגישה שאת לא חופשייה לשקף את האמת שלך החוצה. ומה האמת? שזה נכון. יש משחק, זה החיים. יש לך את האמת שלך, שבאופן מוחלט היא לא בהכרח נכונה או לא נכונה, אלא מה, שיש משהו שאת בטוחה שהוא אמת, שזה אומר שאת מאמינה שהוא אמת, ואת נמצאת בתוך משחק, ובמשחק יש חסרונות ויתרונות בכל דבר, ואת לא באמת יכולה להגיד את כל מה שאת רוצה. זה הכל, זה חלק, כמו שאת לא יכולה להשיג את כל הרצונות שלך, אז אחד מהרצונות זה להגיד את מה שאת חושבת, גם את זה את לא יכולה להשיג עד הסוף. מה שאני ניסיתי להגיד לך, זה ש... אין מחויב שאת חייבת להגיד את מה שאת חושבת. מי החליט שזה מחויב? אמרתי לך קודם, מי אמר בכלל שאת צריכה להגיד את מה שאת חושבת? אולי את יכולה לחשוב משהו ולהגיד משהו אחר. מי החליט שאת צריכה להגיד את כל מה שאת חושבת? מי החליט שצריך להגיד את האמת? אז מה נקרא לדייק בדיבור? לפעמים אנחנו מדברים על זה פעם, אתה גם דיברת... אז מה זה נקרא לדייק בדיבור? מה האמת? שלא צריך לדייק בדיבור. יש רק דיבור אחד שצריך לדייק בו. מה זה, איזה דיבור צריך לדייק בו? בדיבור שלך עם עצמך, עם עצמך. עם עצמך את מדייקת, כן, עם עצמך את מדייקת, זהו. אחר כך זה כבר משחק החוצה, בחוץ זה כבר מה שאת רוצה. אחר כך זה משחק, תדייקי, לא תדייקי, כן תדייקי. כשאני אומר למישהו תדייק, זה בדרך כלל, כי הוא, זה לא שהוא חשב מדויק והוא לא דיבר מדויק, הוא גם לא חשב מדויק, הוא שכח, הוא לא באמת הרגיש שזה רק לדעתו, הוא אמר את זה והוא שכח שזה רק לדעתו, נגיד, לא תדייק. אבל מה האמת, שביום אתה, בדינמיקה אתה לא יכול לדייק כל דבר. כאילו, המחויב הוא שתדייק בדיבור שלך במוח. כאילו, כשאת חושבת לעצמך, שיהיה לך מדויק. אני לא בטוחה שיש הבדל בין יש להן, אני מאמינה שיש הבדל בין יש להן, אני מאמינה בזיכרון, מאמינה ככה, מאמינה ככה, ואני מאמינה שיש פה קיר, ואז את אומרת למישהו, תקשיב, תיזהר, יש פה קיר.
אבל כשאת אומרת לו, תיזהר יש פה קיר... למרות שאני יודעת, בראש שלי שלא בטוח שיש פה קיר. כשאת אומרת למישהו, תיזהר יש פה קיר, זה בהנחה שהחושים צודקים, בהנחה שהשכל צודק, בהנחה שיש הבדל בין יש להן. זהו. כשאני אומרת לו, תיזהר, אני מדברת אליו, בהנחה שאני רואה אותו, בהנחה שהוא פה, בהנחה שזה, בהנחה שזה. זה לעצמך בראש את עושה. זה הכל. אבל כשאת מדברת, אתה תדברי איתו איך שאת רוצה. תדקי, לא תדקי, כן תדקי. עכשיו, יש לך רצון לא להיות בקונפליקט, ולהגיד את האמת, זה מוציא אותך מהקונפליקט, אוקיי? ולכן כאילו קשה לך כשאת לא אומרת את האמת. אבל כל המשחק מבוסס על זה שלא אומרים את כל האמת. כי אם כולם יגידו כל הזמן את כל האמת, לא, אף אחד לא יהיה אפשר להגיד כלום, כאילו. למה? כי אם המוח שלך יהיה אמיתי לגמרי ב-100%, הוא גם לא ידע כלום. אני אסביר יותר מזה. לא רק שאת לא מחויבת להגיד לאחרים את האמת, אלא שכאילו גם מול עצמך את לא יכולה להגיד לעצמך את כל האמת. כי אם את תגידי לעצמך את כל האמת, את גם לא תעשי כלום. למה? כי אם נגיד, כשיש לך איזה רצון, את תגידי, רגע, אני רוצה לדעת את, לעצמי את כל האמת. זה טוב או רע? את כל האמת אני רוצה לדעת. אז תגידי למצב שזה אין הבדל, ואז לא יהיה משחק. את צריכה לשקר. במרכאות לשקר. למה במרכאות? כי מצד האמת המוחלטת גם אי אפשר לשקר. מצד זה שאנחנו מאמינים שיש אמת ושקר, אז מהפרספקטיבה הזאת, להגיד זה טוב וזה רע, זה נקרא לשקר. אבל מצד האמת המוחלטת, אף פעם לא משקרת בכלל, כי מי החליט שזה אמת, מי החליט זה שקר, מי החליט שיש הבדל בין אמת לשקר. מי, אתה יכול להוכיח שיש הבדל בין אמת לשקר? אתה לא יכול להוכיח. ומאחר שאנחנו מאמינים שיש הבדל בין אמת לשקר, אז ביחס לזה, כשאת אומרת, אז ביחס לזה, אם כשאת רוצה לעשות משהו, תבדקי את כל האמת, את לא תעשי כלום. לכן תשקרי ותגידי שיש הבדל, תשקרי, תגידי שזה טוב, ולכי תעשי. זאת אומרת, אפילו לעצמך במוח, את צריכה כאילו שיהיה לך שתיים, כאילו כמה כמוך, שיהיה כאילו את העני הפנימי שזוכר שזה לא משנה כלום, או את העני הפנימי שלא יודע כלום, את העני החיצוני שמאמין, ואז בסוף יש את מה שאת אומרת. אפילו גם לעצמך את לא, בסופו של דבר, את לא אומרת את כל האמת. אז מה בכל זאת האמת? עכשיו, אז כל מה שמדובר על להגיד את האמת, להגיד את האמת הכוונה לעצמך. כאילו, תנסי למצוא בתוכך, לעורר בתוכך את המקום הכי אמיתי. כאילו, יש בתוכך מקום... יש את מה שאמרת, יש את מה שחשבת, יש את מה שהרגשת, ויש בתוכך עוד איזה אחד מודחק, עוד איזה אני אחד מודחק, שהוא יודע תמיד את האמת, ב-100%. ותנסי לגלות מה הוא יודע. בסוף, את גם וגם, אבל כאילו תנסי לגלות, ואם את תחפשי מה את הכי הכי חושבת שזה האמת, את כאילו לא תדעי כלום, ואז כאילו נגמר המשחק, משהו כזה. ואיך את מגלה את העני שבתוכך שנצמד לאמת? על זה שאת מטילה ספק בחיצוני, מי אמר שזה ככה, מי אמר זה ככה, מי אמר זה ככה, ואת כאילו מגלה איזה אמת פנימית. בין כך ובין כך. שמע, שמצד אחד כאילו... שאת לא יודעת כלום. האמת הפנימית הזאת זה שאני לא יודעת כלום, ובחיצוני זה שאני מבדילה... זה לא אני יודעת שאני לא יודעת כלום. את תהיה בתחושה שאת לא יודעת כלום, זה לא אני מבינה שאני לא יודעת כלום. את פשוט לא תדעי כלום. אבל אני מנסה להגיד משהו אחר, אני מנסה להגיד שהרעיון שלי יצמד לאמת, זה לא...